לעבור לנושא שחשוב לנו, ואנחנו מאמינות שבטח חשוב לך, זה התנאים שבהם יוצרים מזדקנים בישראל. יש לנו על זה טור דעה של שתי דקות של דודי פטימר. שלום לכם, אני דודי פטימר, ויש לי משהו חשוב מאוד לומר לכם. בשבוע שעבר הלך לעולמו היצר והזמר אבשלום כהן, זיכרונו לברכה, מעמודי התווך של הזמר העברי בשנות ה-50. ב-89 היה במותו, הוא נפטר בצורה כמעט אלמונית, ששמו אינו ידוע לקהל הרחב, אולם שיריו הגדולים גידלו ומגדלים דורות על גבי דורות של ילדים ובוגרים. מי מאיתנו לא גדל על עגלה עם סוסה, הסבתא בנגב, השוק השחור או אבא לבוללונה פארק? בשנותיו האחרונות אבשלום חלה מאוד, ובראיון האחרון שקיימתי עמו, סיפר לי על תסכולו הרב שלא זוכים בארץ את פועלו המוסיקלי. בקשתו האחרונה הייתה שביום מותו שיריו התנגנו שוב על גלי האתר. סיפור מצוקתו של אבשלום למעשה אינו היחידי, ובמהלך מחקרי לתיעוד המוסיקאים בישראל, נתקלתי בלא מעט מקרים בהם אמנים ותיקים מעמודי התווך של התרבות שלנו שייצבו את הפסקול הישראלי, מרגישים את חוסר הכבוד, חוסר הערכה והאטימות של התקשורת כלפיהם, שכל מבוקשם הוא פשוט להמשיך ולשיר, להמשיך ולהופיע ולהמשיך ולשמח לבבות. למרבה הצער, וזה בולט בעיקר בשנה האחרונה עם התאבדותו של גבי שושן ופטירתה של כוכבת הילדים מרים אביגל, רק כשאמן ותיק נפטר, רק אז נזכרים בפועלו ומרעיפים סופרלטיבים להם לא זכה בחייו. מה שמעלה בי את התהייה, האם אמן ותיק צריך למות או להתאבד בכדי שיזכרו שהוא עדיין חי? האם אמן ותיק צריך להתחנן בשביל שיתנו לו להופיע? לא. להיות ותיק זו אינה מחלה, להיות ותיק זו אינה מילת גנאי, ולהיות ותיק אין משמעו חוסר אונים. אז בואו נגלה קצת יותר חמלה וכבוד כלפי אותן אגדות מוסיקליות שגידלו אותנו ושיריהם יגדלו את ילדינו. בואו נניח לרגע בצד את האטימות הבלתי נשלטת וההתעלמות המשוועת, ונזכיר להם עוד בחייהם, אם לא את חסד נעוריהם, לפחות את אנושיותנו והערכתנו הרבה כלפיהם. הרי בסופו של יום, דור שאין לו עבר, מה יהיה עתידו? טוב, זה היה חשוב, נכון. צריך להקשיב לדברים האלה.